לא יודע, עם אשתי, הכל סתם, כאילו אין אש, אין, לא קורה כלום, אבל אתה שתדעי, זו פעם ראשונה שאני בוגד באשתי. מה זאת אומרת, מאמי? מה זה אין אש? לא, יש אש, מאמי, אני עושה חזרות להצגה שלנו, נו. מה החזרה שלנו? מה זה אין אש? עם אשתי אין אש. לא, יש... רוצה שאני אראה לך מה זה אש? זה טקסט מהצגה, נו. אל דבר איתי.